בספר המידות שואל רבנו שאלה, כיצד ידע האדם שהוא באמת רוצה לעבוד את הקדוש ברוך הוא? מה יהיה הסימן שהוא באמת רוצה לעבוד את הקדוש ברוך הוא? אומר רבנו דבר נפלא מאוד, כשאדם לא רוצה בפרסום, בשעה שאדם לא רוצה בפרסום, זה מעיד ומגלה שבאמת הנשמה האלוקית האמיתית, או האמת הנשמה האלוקית שבתוכנו, מתחילה להאיר בנו, ואנחנו באמת רוצים לעבוד את הקדוש ברוך הוא. עצם הרצון של הפרסום, להיות חשוב בעיני העולם, להתפרסם בעיני העולם, זה מעיד שעדיין הרצון הפנימי שלנו לתשובה לא שלם. ככל שאנחנו משיגים שבעצם אנחנו לא צריכים פרסום, אנחנו לא רוצים לא פרסום ולא כבוד, על ידי זה אומר רבנו בספר המידות, זה סימן שהאדם רוצה לחזור בתשובה באמת. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת, התרומה עבור עזרה להפצת התורה, ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.